אני נמצא כרגע מעל הנהר טיבר, בגשר שמביא אותנו לקסטלו דה סנט אנג'לו, המבצר של אנג'לו הקדוש. המקום הזה, לפני שהוא היה מבצר, ייעודו הראשוני היה אחוזת קבר, מאוזוליאום, ללא אחר מאשר לקיסר אדריאנוס. יימח שמו, יישחקו עצמותיו. אתם מכירים את אדריאנוס מירושלים, הוא זה שהחליף את שמה של ירושלים לאליה קפיטולינה, ואת שמה של הפרובינקיה יהודיה לפרובינקיה פלסטינה, אחרי שדיכא בהצלחה רבה את מרד בר כוכבא. אבל הנה, 1900 שנים אחרי זה, עם ישראל חי וקיים, ומאדריאנוס והאימפריה שלו נשארו לנו רק את השאריות הארכיאולוגיות, והנה אנחנו ניצחנו